עכשיו מצטרף אלינו צביקה פוגל, פרשננו הביטחוני, שבפינה חדשה ינתח איתנו את הציטוטים הנבחרים של מנהיגי האזור מהימים האחרונים. ערב טוב צביקה. ערב טוב ליאת. אז בואו נצא לדרך ונראה את הציטוט הראשון ששייך לדובר שר החוץ הסורי, שאמר, סוריה תשתמש בנשק כימי במצב של הגנה עצמית מפני תוקפנות זרה. זה מה שהוא אמר? ומה באמת הוא התכוון להגיד? תראי, אם אני לוקח אותו לפן הרציני, אז מה שהוא בעצם בא ואמר, חברים, בואו תתערבו במה שקורה פה בתוך המדינה, כי אני אוטוטו כבר נגמר לי ארסנל התשובות. אם אני אקח את זה קצת בקריצה, אולי הוא ככה עושה איזשהו תפות עם אהוד ברק, ורוצה להחזיר את תקציב הביטחון, ושלא יקצצו אותו. אז אמרת ככה, אהוד ברק, בדיוק לציטוט שלו אנחנו ממשיכים. שר הביטחון שלנו שאמר, אין מי שיעז לתקוף את ישראל בנשק כימי. צביקה, מה עומד מאחורי הדברים האלה? תראי, פה יש שתי התייחסויות רציניות, אם אני מנסה לתרגם את אהוד ברק. אחת זה שבעצם הוא יודע משהו שאנחנו לא יודעים. מה זאת אומרת לא יאיימו עלינו? זה שובר בעצם את כל הקרקע מתחת לאיום האיראני. הרי כל הזמן אנחנו מתייחסים לאיום האיראני וכמה צריך להשיב עליו. אז מה, איום בנשק השמדה המוני אחר לא מספיק חשוב? אפשרות אחרת זה שהוא בעצם בא ורומז לכל העולם, לנו יש יותר חזק ויותר כואב. ומה אני אומר, וככה עם איזושהי קריצה, כבר שלושה ימים אנחנו מדברים על אולימפיאדה ועל כל שאר הדברים. וברק כבר יומיים, שלושה לא קיבל כותרות, היה חייב לדחוף כותרת, משהו. כן. ללא ספק. אז עכשיו אנחנו עוברים לציטוט ללא ספק הכי מוצלח של השבוע. על פי פרסומים בלבנון, חסן נסראללה פנה לנשיא סוריה המתנדנד בשאר אל אסד והציע לו, בוא תצטרף אליי לבונקר. אין ספק, מדובר פה במשפט השבוע. אין שום ספק. קודם כל זה אומר שהוא באמת בבונקר. אז אם אנחנו מסתכלים על מלחמת לבנון השנייה, וואלה, יש הישג, הוא עדיין בבונקר. אפשרות שנייה זה שהוא בעצם אומר, שמע, משעמם לי, אני כבר שש שנים פה, בוא תביא איתך כמה בחורות ונעשה ככה פרטיה ביחד. ברצינות מה הוא אומר לו? אל תרים ידיים, כי אם תרים ידיים, סופך יהיה כמו הסוף שלי, וכדאי מאוד שתילחם כדי שגם אני אוכל להמשיך ליהנות מהטרור שיכול לבוא בציר הרשע האיראני-סורי. זה התרגום. והאימור שלך ברוח הימים האחרונים, מתי אסד נופל? אסד לא נופל. אם אני צריך לאמר מחר בבוקר, אסד לא נופל. אסד לא נופל מכיוון שעדיין יש לו מספיק נאמנים, והוא מבין שבקצה השני מחכה לו סוף כמו לקדאפי בלוב. תודה רבה לך, צביקה פוגל, על הדברים. אנחנו עוד נפגוש אותך.